זה 17 שנה, עשינו את זה בני הראשון, זה יהיה יותר קל. בתוך ההריסה שם, איפה שהייתם קודם, תחת ה... ארק נראה לי שדווקא פה, פה זה מוגן מכל הכיוונים, כן, זה... זה המון מקורי שלי היה... כן, זה מכל הכיוונים פשוט. אלה, תכניס אותם בפנים, כן. אתה רוצה איזה אבן, נחורה. המצית כבר לא כל כך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קשר מצוותיו, ציוונו להדליק נשר חנוכה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים רבותינו, בימים ההם, בזמן הזה. הנרות הללו אנחנו מדליקים על התקווה. נדלקו כולם. נרות הן סמל של חופש, של עמידה מול דיכוי היסטורית. לא נתפס, תן לי לשים אותו. תן לו ל... אתה לא חייב להכניס את השמש לשם, אתה יכול לשים בצד. מה? זה עיקר זה הנרות שאתה מדליק למאה חנוכה. וואו. צריך לשים משהו כאן. טוב, אני מצטער שזה גם, אני... גם אתם יודעים שיש הלכה שמותר להשתמש בנרות חנוכה, להדליק עוד נר של חנוכה. על אף איסור לשימוש בנרות חנוכה. גם עיקר המצווה זה להדליק. אם אתה הדלקת, עשית את הדבר העיקרי. خلاص زو انت صاحب بزي شاب يبول اتس ذم هيو גם
טוב.